חזית ארגוני המזון קוראת לממשלה להוסיף 350 מיליון ש"ח לבסיס התקציב כדי להכיל את הילדים והילדות הרעבים והרעבות. אבל יעל, כסף לא גדל על העצים, ככה ההורים שלנו לימדו אותנו. מאיפה תביא המדינה סכום כזה? יש לי רעיון? כל שנה נזרק בישראל אוכל בשווי 19 מיליארד ש"ח. מתוכו שליש אפשר להציל. תארו לעצמכם כמה משפחות יכלו ליהנות מהאוכל הזה. אם היינו משתמשים רק ברבע מכמות האוכל שנזרק, לא היו משפחות שסובלות מחוסר ביטחון תזונתי חמור. אז אמא, תראי, כסף לא גדל על העצים, אבל מזון, דווקא כן. 350 מיליון שקל מתקציב המדינה יבטיחו ביטחון תזונתי למשפחות שאין להן. מועמדות, מועמדים לכנסת, תבטיחו ותקיימו.